טוב, בואו נסביר נגזרת של שתי הפונקציות הבאות כפי שביקשו. בואו נסביר. הפונקציה היא x כפול שורש a x מינוס x בריבוע. זו הפונקציה, אנחנו צריכים לגזור אותה. עכשיו שימו לב, יש פה פונקציה שבנויה ממכפלת של שתי פונקציות. זו הפונקציה האחת וזו הפונקציה השנייה. מה שאנחנו אמורים לעשות במכפלת של פונקציות זה הנגזרת של הפונקציה הזו כפול הפונקציה הזו, ועוד הפונקציה הזו כפול הנגזרת של זו. עכשיו בואו נראה קודם כל איך גוזרים את השורש. כאשר אנחנו רוצים לגזור את השורש, אנחנו עושים נגזרת חיצונית כפול נגזרת פנימית. מה זה נגזרת חיצונית? יש לנו את הנוסחה הזו. נגזרת של שורש תמיד תהיה שווה 1 חלקי 2 כפול השורש. זה הנגזרת החיצונית. כן, הנוסחה הזו. שורש x, הנגזרת של זה? 1 חלקי 2 שורש x. אבל במקרה הזה, היות שבתוך השורש יש פונקציה שלמה, אז אנחנו נעשה את הנגזרת החיצונית כפול הנגזרת הפנימית. אז הנגזרת החיצונית זה כמו שהסברנו פה למטה, זה 1 חלקי 2 כפול השורש, לא משנה מה יש בשורש, כל ביטוי אנחנו נרשום אותו כמו שהוא, זה נגזרת חיצונית כפול הנגזרת הפנימית. מה הנגזרת הפנימית? אנחנו נכנסים פנימה וגוזרים את זה. נגזרת של AX זה A מינוס נגזרת של x בריבוע. נגזרת של x בריבוע. אוקיי, אז קודם כל עושים את הנגזרת החיצונית, נגזרת של שורש. מה הנגזרת של שורש? 1 חלקי 2 השורש. אז הנה, 1 חלקי 2 השורש. כפול נגזרת פנימית, הנגזרת שבתוך השורש. נחזור לתרגיל שלנו. נרשום את זה בצד, נשאיר את זה, כי אנחנו צריכים את זה. אוקיי, עכשיו מה עושים במקרה הזה של הפונקציה שלנו? יש פה נגזרת של x כפול הפונקציה השנייה, נגזרת של פונקציה אחת כפול הפונקציה השנייה. אז נגזרת של x זה 1 כפול הפונקציה השנייה. הפונקציה השנייה זה ax מינוס x בריבוע. ועוד הפונקציה הזו, הפונקציה הראשונה שאותה גזרנו קודם, כפול הנגזרת של השורש. והנגזרת של השורש כבר מצאנו שזה a מינוס 2x חלקי 2 שורש ax מינוס x בריבוע. זה בעצם הנגזרת שמסבירה את ההיגיון. הנה, נגזרת של הפונקציה הזו, 1 כפול הפונקציה השנייה, ועוד הפונקציה הראשונה x כפול הנגזרת של הפונקציה השנייה. עכשיו רצוי תמיד לפתח את הפונקציה הזו וליצור מכנה משותף, זה יעזור לנו בנגזרת השנייה. ניצור מכנה משותף את השורש הזה. אוקיי, זה כבר לא קשור לנגזרת, זה קשור לפיתוח, לפשט את הביטוי הזה. אנחנו נעשה מכנה משותף. אם אנחנו רוצים שזה יהיה המכנה המשותף, אז נכפול אותו בזה. מה נקבל? y tag שווה, יהיה לנו פה מכנה משותף. מה המכנה משותף היה? ax מינוס x בריבוע, אותו נכפול בביטוי הזה ונקבל שני ax מינוס x בריבוע כפול שורש ax מינוס x בריבוע, מה ההמשך? פלוס x כפול, זה היה הנגזרת הפנימית, a מינוס 2x. בואו נמשיך ונפשט את זה. שורש כפול שורש, בעצם השורש מתבטל ואנחנו מקבלים 2 כפול ax מינוס x בריבוע. כן, שורשים מתבטלים. ועוד נפתח פה סוגריים, ax מינוס 2x בריבוע חלקי השורש, חלקי המחנה. טוב, נמשיך, נפתח סוגריים, 2ax מינוס 2x בריבוע פלוס ax מינוס 2x בריבוע חלקי המכנה,
בסך הכל מה קיבלנו? נעשה כינוס איברים, שני AX ועוד AX זה 3AX, מינוס 2X בריבוע, מינוס 2X בריבוע, זה מינוס 4X בריבוע, חלקי 2 שורש AX מינוס X בריבוע. זה הכל, זה הנגזרת הראשונה. עכשיו, למה אני עשיתי את המכנה המשותף? כי אם אני רוצה אחר כך לגזור נגזרת שנייה, אז שימו לב, היות והמכנה הוא חיובי תמיד, הוא חיובי, מספיק לגזור פעם שנייה את, את המונה. כי בנגזרת השנייה מה שחשוב לנו זה כדי לדעת את סוג הנקודה. חשוב לנו לדעת אם נגזרת שנייה היא חיובית או שלילית. והיות והמכנה הוא חיובי, אז מספיק שנגזור פעם שנייה. זהו, את המשך הפתרון אתם יכולים לראות באתר, בשאלה הרלוונטית. בסך הכל ביקשו ממני להסביר את השורש, את הגזירה, סליחה, הסברתי את זה. אז תודה ולהתראות. ביי.